רק שהגענו לשלב מסוים. נוק, נוק. פגוע 60, מת. וואו. ופוד 2. אחד בנוק, אחד בנוק. אחד בנוק, תקל, כוס חלים, באים אליי. זאת מפה. תקל. מת. חשבתי שזה אתה. שמתי לעצמי רימון, אוקיי. ברצינות. אתה שמת לעצמך? כן. נייס. רמה חדשה. יהיה משחקי צופים? כן. אני מודיע על זה בדיסקורד. לא כאן כמובן, ואני מבקש לא לשאול, לא לבקש. יש לי בנדג'ים. כן, יש פה גם. כל טילטד באו לפה וזהו? לפחות לא שמת את השילד, תגיד לי. עכשיו אני שם. נשים? השילד כן, הגדול? מה? כן. חשבתי שיש לך מיני. אני שומע פה הרבה אנשים, הרבה אנשים. כן, שם. לא, אחי, הוא 0 HP ברח. מה? נו, באמת, רציני. אמא שלך. אני בוא נביא לי סנייפ. שקט. מה נשמע דה סקוור? מה קורה? מה יהיה סטרים של מאסטר? מה זאת אומרת? מה כאן? פה? אה, בטח כבר לקחת הלוט שלי. בסדר, אז איפה הלוט שלך? בתאומים. אני לא יודע מה זה תאומים, אחי. זה! עוד... לא. זה? המחוברים, המחוברים. הבנתי, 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 הנה ראיתי אחד. מה? קשה לפגוע במחק כזה, הוא פשוט לא היה עם HP, דפקתי לו זה. נעופף לו. לא ראית מה עשיתי לי בטעות? וואלה לא. כן, כמעט הרגתי את עצמי עכשיו. וואו, מה עשיתי? אני משמור. אחי, מה, נו מה אני אעשה עכשיו איתו? איזה בן אדם מעצבן. כן, אבל עדיין. לא ראית מה עשיתי לעצמי? אי מלא. הופה, אנשים. אני רואה שם רק בן אדם אחד, ארנב. אימאלה! מה זה? סתם בזבוז, יאללה. אתה רואה שאני צריך עוד 6 ועוד 6. עזוב, אתה מבלבל אותי. תן לי לשחק. יש לך בק בק
לך על זה שחבר שלך מניאק. מה זה שלו? אופס. זה לא היה... לפני שלא היה 28, עכשיו יש 15. כן, אני ראיתי שמת ישר. עכשיו אני לא יודע מה לעשות איתו. מה אני עושה איתו? אה, ירו בו. אימא, לא. מה זה, אה? עוד חבורה. טיל, שילחמו בתוך כדי תערוג. למה כולם עליך? לא יודע אחי. אבל רק תשאם איזה שתיים ואני לא קיבלתי את הקילר. מה יש למה? יש למה? הוא מספים לי יש למה בצ'אט, אומי גאד. אני בשוק. הרימו את כל מי שהרגתי שם, אחי, הרימו את כל מי שהרגתי שם. איך? לא יודע. איזה חרטוט, באמת, הרימו את כל מי שהרגתי שם. לא הגיוני. כן, אחי, מה? חבר שלו בא להציל אותו. נראה לי שם נשארתי נגד ארבע. נשארתי שם נגד הרבה, זה באסה. לא
הבנתי, מה השיא שלך? 26, אחי. לא, אז אם אתה הורג עכשיו זה 27. שים לנצ'פד, יש לך פצד ימין שלך? נגמר לך. מה זה? מה אני יכול לעשות, אחי? מה אני יכול לעשות? מה, זה היה גנגבנג, זה היה כאילו... אונסים אותי, אונסים אותי פה, אחי, אונסים אותי, מה זה? פשוט אונסים אותי.